תדליקי איתה, עם הנר הזה. עם הנר! עם הנר הדלוק. הזהירות? כאילו זה לא עוד שבת. אוי בזהירות. נכפה לי טלפון. הכי חשוב, בלי פאניקה. מה? נכבה לך שתיים? את מצלמת או לא? רוצה שאני אני מצלם, אני מצלם, מאמי. רוצה שאני אני מצלם. הנה, קחי. רגע. 3. רגע, לפני זאת מורידה, אני עושה... איפה הדובדבנים? תזוזו מהצד רגע בנות. אוליביה, אבל את יודעת שבכל... אוליביה, אוליביה, תשלחי לי את זה אחר כך. אוליביה,